מחפשת טכניקות מסובכות, פתיחת שקרות או מדיטציות של שעות, תעצרי. זה הרבה יותר פשוט. כל היקום הזה עשוי מחומר אחד. אנרגיה בתדרים שונים, והתדר הגבוה ביותר שמחזיק את הכל ביחד הוא אהבה. לא אהבה רומנטית מהסרטים, אלא מצב של אחדות. כשאת לומדת לאהוב את מה שאת רואה, לאהוב את עצמך כפי שאת, ברגע זה את משנה את ה-DNA שלך. זה נקרא אפיגנטיקה. התודעה שלך מזהה שהיא בטוחה, שהיא אחת עם המקור, והיא מפעילה בתוכך גנים של בריאות, שפע ויצירה. את לא צריכה להילחם בעולם, את רק צריכה להקרין אהבה על התמונה שאת רוצה לראות. כשאת נמצאת בתדר הזה, את מעל הזמן ומעל המגבלות. את כבר לא הקורבן של המציאות, את המקור שלה. זה הזמן להפסיק לחזור על העבר ולהתחיל לנבוע מהמקור. איזה זיכרון חדש את מדפיסה היום במציאות שלך? תכתבי לי כאן בתגובות.